ונתחיל בעזרת השם עם כמה דיוקים על הניסים, על החורבן, על הגבורות ועל התשובות ועל המלחמות. מה עושה כבר מלחמות? לכאורה, אומר ניסים ונפלאות, אז אני מבין, צריכים להגיד תודה רבה. אבל על מלחמות גם צריכים להגיד תודה רבה. היה עדיף בלי מלחמות. מה עושה כאן המלחמות? כך שואל רבינו החתן סופר, והוא גם עונה. הוא אומר, כתוב בגמרא, זה למעשה משנה אפילו, במסכת סנהדרין, המשנה אומרת שבשעה שיהודי סובל, מה הקדוש ברוך הוא אומר? קלני מראשי, קלני מזרועי. ומה הכוונה קלני? לא קל אני, כך רש"י מסביר. כבד לי, כבד לי הראש, כבד לי היד. מובן מאליו שהאלוקים שלנו אין לו גוף ואין לו דמות הגוף. אבל במשל, כאילו שזה מה שכביכול השכינה סובלת מזה שיהודי סובל. אם ככה. אם הקדוש ברוך הוא סובל מזה, אם השכינה סובלת מזה, היה צריך להיות שרק ייתן לנו כל הזמן מתנות. למה? כי כשאנחנו שמחים גם הוא שמח. אז למה הוא לא נותן? ולמה לפעמים הוא עושה דברים שנראים לנו כואבים? התשובה היא בשביל שאנחנו נחפר על ידי זה כל מיני צרות שמגיעים לנו. זאת אומרת שזה ממש בדמיון של אבא שנותן מכה לילד. אני לא מדבר על אבא שנותן את המכה לילד בשעה שהוא כועס, ואז הפרוקן של העצבים שלו. אלא לא, הוא נותן עונש לילד כי הוא חושב שזה החינוך של הילד. והילד בוכה, והאבא בוכה ביחד איתו. אבל אין לו ברירה. אז צריך להגיד תודה רבה לקדוש ברוך הוא על זה שהוא מוכן לעשות לנו דברים שגורמים לו צער. וזה התשובה. למה אנחנו אומרים גם על המלחמות? על המלחמות זה הפשט הוא תודה רבה עוד יותר גדולה. על זה שהקדוש ברוך הוא עשה דבר שבשבילו גורם צער. המלחמות. זהו אומר החתן סופר. עכשיו נמשיך הלאה. בימי מתתיהו בן יוחנן, כהן גדול חשמונאי ובניו. מי היה כהן גדול, יוחנן או מתתיהו? האם זה הכוונה מתתיהו בן של יוחנן כהן גדול, או שהכוונה מתתיהו בן יוחנן שהוא כהן גדול? אז זה מתתיהו או יוחנן? מה אתה אומר? התשובה לזה היא שבעצם זה תלוי בשמן זית זך. כשכתוב בתורה ויקחו אליך שמן זית זך, מה הכוונה? השמן זך או הזית זך? מה? לכאורה פשוט שהשמן זך. זאת אומרת שלמרות שהזך כתוב אחרי הזית, אנחנו מקשרים את התואר לשמן. אז לכאורה לפי זה, כשאתה אומר יוחנן, מתתיהו בן יוחנן, כהן גדול, אז לאן הולך לכהן גדול? ליוחנן. למתתיהו, כן. אבל אם ככה, צריכים לברר אם באמת שם, זה באמת נכון. לפני שאני בן עזרא חולק וסובר שהזית הוא זה שזך. הזית זך. מה פירוש זית זך? אומר אבן עזרא, יש זיתים שעומדים בראש האילן, והם מקבלים קדושה של שמש. אלה הם זיתים אציליים, הכי טובים שיש. ואלה אומר אבן עזרא, השמן לא הוא זך, שמן של זית זך, לפי זה. אז יוחנן היה כהן גדול. כך אומר הפרדס יוסף, זה יהיה תלוי בשאלה הזאת, מי זה השמן או הזית. עכשיו שהגענו עד לפה, ואנחנו יודעים שיש מי שסובר שהכוונה שיוחנן היה כהן גדול, אז צריכים לדעת, הרי היה לנו יוחנן כהן גדול בבית שני, שאנחנו יודעים שהוא נהיה צדוקי.
וליד צדוקי הפשט הוא שהוא עשה את האש, את הקטורת, הוא עשה איפה? בחוץ. אחת המחלוקות הכי גדולות שהיה בין החכמים לצדוקי, זה איפה לעשות את הקטורת ביום הכיפורים. האם רק אחרי שהוא נכנס פנימה לקודש הקודשים, רק אז הוא שם את הקטורת על הגחלים, וזה יוצא השם, או הצדוקים טענו שכתוב כי בענן אראה על הכפורת, משמע שכשהוא נראה אל הכפורת הוא כבר בא עם ענן, משמע שאת הקטורת שמים בחוץ על הגחלים. והוא עשה, יוחנן כהן גדול הצדוקי, עשה את הקטורת בחוץ. עכשיו השאלה היא, זה אותו יוחנן כהן גדול שאנחנו מדברים עליו? אתה אומר שלא. למה הכרת אותו? או שיש לך הוכחות? נסתום מה אתה אומר, נסתום מה פתאום שכזה רשע יהיה הסבא שלו. נו, זה רעיון יפה. יש למישהו הוכחות? אין לי מושג, אני שואל אותך, אני לא יודע. חשבון? לפעמים היה מתחלף הלבן של הזהורי. כל שנותיו כן, זה משהו שלהם יוצא לקראת סוף. שמעון הצדיק, ודאי שמפני על שמעון. שמעון הצדיק, ואחר כך הגיע אליו חלומות ששם היה משהו היה אולי ילדים, אולי מישהו יכול להביא לי מסכת פרה בגלל. מסכת משניות, מסכת פרה, משניות. כבר נצטרך תפארת ישראל. אם תפארת ישראל. אני שומע את ההוכחה שלך. לי הייתה פעם הוכחה שזה לא יכול להיות הוא, כי הגמרא בברוכס אומרת שגמירי למדו, קיבלו, שטעם לא רע בבישה. טוב, לא נהיה רע. אז הגמרא שואלת, והרי יוחנן כהן גדול. עונה הגמרא, הוא יוחנן, הוא ינאי. אז זאת אומרת שיוחנן כהן גדול זה ינאי המלך. ינאי המלך זה מצאצאי החשמונאים. אז לפי זה, פשוט שזה לא הוא. טוב. בריצה חמור. תודה רבה. בואו נשמע, יום אחד הביא לי זקן אחד שלמד אצלי בשיעור, הוא עדיין שיהיה בריא, הוא זקן מאוד. אז הוא אמר לי, הנה, מסכת פרה, פרק ג' כתוב את כל הפרות שנעשו ממשה רבינו עד היום. אולי אני טועה, זה לא פרק ג'. כן, הנה זה פה. ומי עשה? המשנה אומרת שעד היום נעשו בסך הכל 9 פרות. מי עשה? הראשונה עשה משה והשנייה עשה עזרא. 5 מעזרא ואילך דברי רבי מאיר. וחכמים אומרים 7 מעזרא ואילך. ומי עשה? שמעון הצדיק ויוחנן כהן גדול עשו 2. אליהו איני בן הקוף וחנמאל המצרי וישמעאל בן פיאני עשו 1. מי זה יוחנן כהן גדול שאתה אומר שהוא עשה 2 פרות אדומות? אומר תפארת ישראל, יוחנן כהן גדול שימש בכהונה גדולה 80 שנה, ונראה לי דמהי טעם המכונה בכולה תלמודה בשם כהן גדול. אז זה יוחנן כהן גדול. כי כמה שהיה כל כך הרבה שנים, אז זה נהיה לו שם, הוא חלק ממנו. משום שזמן שימושו בכהונה הגדולה היה גדול בערך יותר מכל הכהנים גדולים שבבית שני. וגם זכה לשמוע בת קול יוצא מבית קודשי הקדושים שניצחו בניו במלחמה. מי זה בניו? אתם זוכרים את הגמורה הזאת? זה גמור אסויטו. בניו זה החשמונאים. זה היה ביום הכיפורים, יצא בת קול ואמרה הם ניצחו. אז הוא אומר שזה אבא של החשמונאים ככה. ואפילו אחי הוא ממשיך על תפארת ישראל. ואפילו אחי, אחר כל הכבוד והגדולה הזאת,
לבסוף החמיץ ונעשה צדוקי. וקראו אחר כך בשם ינאי. והוא עצמו, ינאי זה יוחנן ביוונית. וכן קראו לכל הבאים אחריו בשם ינאי זה. טוב, אבל על כל פנים, יש תפארת ישראל. אז הוא אומר שהיו כאלה שנקראו על שמו. יכול להיות שזה גם נכד שלו היה קראו שקראו ליד. כן, הוא אומר בפירוש. וכל הנכדים שלו שקראו להם ינאי, מדי כולם לא הלכו בדרך טובים, ולא היה נערות להם שם יוחנן, כי לא חנן אותם השם. לכן קראו להם ינאי, כל אלה שהיו רשעים. לא יודע. לא יודע. אבל תפארת ישראל. עכשיו שיש לנו את התפארת ישראל הזה, בואו נמשיך. אבו ישראל. מה הדין חנווני שהניח את נרו מבחוץ? יש לו כזה פסאז', יש לו שם חנווני, חנות, שם את הנר בחוץ, בפסאז'. הגיע שם גמל טעון פשטן, ונדלק ונשרף כל הגמל עם הפשטן. מה הדין? אתם זוכרים את הגמרא או לא? גמרא פשוטה, חנווני חייב. רבי יהודה פותר בנר חנוכה. רבי יהודה פותר בנר חנוכה. למה? כי בחנוכה יכול לטעון לחנווני, מה אתה רוצה בחיים שלי? אני עשיתי מה שחז"ל חייבו אותי. זה על דרך הפשט, על דרך הרמז. יוחנן זה אותיות חנווני. הגמרא רמזה פה על אותו יוחנן כהן גדול, שהניח את נרו מבחוץ, שהוא עשה את הקטוירס מחוץ לקודש הקדושים. אז מה הדין שלו? חייב. אבל מה קרה לו בסוף? הוא זכה שיצאו ממנו החשמונאים. ויהודה המכבי עשה כזאת ישועה גדולה לעם ישראל, והדליקו נרות בחג צבאיס קודשךו. כזה נכדים מוציאים את הסבא מהגיהנום, ברם מזכה אבא. ממילא רבי יהודה פותר את הסבא שלו בנר חנוכה. על ידי נר חנוכה הוציא את סבא שלו מהגיהנום. ככה אומרים רמז נחמד. יופי. רב כהן, זה הולך אצלך רמז כזה? זהו. ממשיכים הלאה רמז. אז כן, משקיע אומר בגדלות חשמונאים, וכשאתה פחות יבן הרשעה, על עמך ישראל, להשליחם תורתך ולהעבירם מחוקי רצונך. ואתה ברחמך הרבים עמדת להם בעת צרתם. עכשיו רבו ישראל אני הולך להגיד לכם קושייה שרק הקושייה לבד שווה $1,000,000,000. רק הקושייה לבד. התירוץ, נו, כבר אין לזה מחיר בכלל. אבל הקושייה הולכת, ככה כתוב במשנה, סליחה, כתוב בתוספות, במסכת ראש השונה דף נמצאים, אומר התוספות, יש לנו י"ג מידות של רחמים. מי יודע מה פירוש המידה? כן. תגיד, איזה רחמים זה? אני שואל. אז זה מידה של רחמים, לא? כן, זה מידה של רחמים. איזה רחמים? אתם מקשיבים או שאתם פשוט לא... ובכן, תוספות שם במסכת ראש השונה דף י"ז אומר שקל זה הרחמים שאיתם הקדוש ברוך הוא מפרנס את כל העולם, שנאמר הכפירים שואגים לטרף ולבקש מקרן אוכלם. קל זה מידת רחמים שאיתה הקדוש ברוך הוא מפרנס את כל העולם. מה זה רחום? שואלים, הוא מרחם. מה יש לדבר? ומה זה חנון? שהוא חונן. אז מה ההבדל בין זה לזה? מה? חינם. והשאר הדברים זה לא בחינם, זה לא בחינם. אז
אז תוספות אומר שההבדל הוא בזה. רחום זה עוד לפני שתבוא הצרה, הקדוש ברוך הוא מרחם שהיא לא תבוא. חנון זה אחרי שבן אדם נכנס לתוך הבוץ, העריים, חזק בפנים, אז הקדוש ברוך הוא חונן אותו ומוציא אותו מהבוץ. זה רבו ישראל, זה לכאורה רמוז במילים מהר יקדמונו רחמך, יקדמונו, כי דלונו מאוד, אבל חוננו השם חוננו, כי רב סבנו בוז. אחרי שכבר סבנו מבוז, זאת אומרת אנחנו כבר בתוך הצרה, אז עכשיו חוננו, אבל רחמים זה יקדמונו, עוד לפני שבאה הצרה, יקדמונו רחמך. מאיפה תוספות מוכיח שחנון, הפשט הוא שאף על פי שלא מגיע לך, הקדוש ברוך הוא שומע את הצעקה. זאת אומרת, נכנסת כבר לתוך הבוץ, אז הגיע לך. והקדוש ברוך הוא בכל זאת שומע את הצעקה, כי כתוב בתורה את העניין של הלוואה. אם אדם מלווה השני על משכון. ואתם יודעים שפעם ככה היו מלווים, רק על משכון. היום מלווים על פתק. אתה נותן פתק, וזהו, אז במילא מי מחזיר? למה להחזיר? יש לך את הפתק, לא? בסדר. פעם היו נותנים משכון, אז אם הוא נתן את התכשיטים של אשתו, הוא היה מחזיר. למה שאחרת... הוא היה מחזיר, ככה זה היה עובד פעם. היום נותנים פתקים. הרב סילמן שיהיה בריא אמר לי פעם, שכתוב בגמור בעל חור, למה מתכוונים? למלווה או ללוהים? מי? למלווה. אין משהו אחר בגמור. תויפס למלכוי מקום שלך לאחרים. הכוונה, הוא תופס בשביל המלווה. המלווה זה המלכוי. אז היום כשאומרים על מישהו שהוא בעל חור גדול, מתכוונים להגיד שכל העיר חייבת לו? או שהוא חייב לכל העיר? מה קרה? איך השתנו מושגים? בעל חורים של הגמור זה המלווה, בעל חורים אצלנו זה הלויבה. אז אמרתי אנחנו עושים את זה פשוט. פעם החוב היה עומד לתשלום. אז מי היה בעל החוב? המלווה, כי הוא עומד לקבל את הכסף. היום אף אחד לא מחזיר חובות, ממילא, אז מי בעל החוב? הלויבה. הוא הבעל, המלווה. הרב זילברשטיין אמר, אם היה האיש של חילוי, אם היה לו את הכוח, הוא היה מחזיר את זה שיהיה הלוואות רק בהשקעות. כי אז היו מחזירים. האדם נתן לך תכשיט של אשתו, זה פרוטי. מה שהיה, הוא חייב להחזיר את הכסף. עושה שמיניות באוויר, מביא את הכסף. טוב, הקיצר, אומרת התורה, אם קרה שאדם אני בא לבקש הלוואה, אומר לו המלווה, נו, ומה תיתן לי ערבון? אין לי מה לתת לך. אתה רוצה, קח צבא, תוריד את השיניים, זה מה שיש לי. אומר לו המלווה, אומר לו, אתה יודע מה נזכרתי? את הפיג'מה שלי אני יכול לתת לך. תבין? הוא נתן לו פיג'מה, הוא נתן לו $1,000 הלוואה. בסדר גמור? עכשיו מה קרה? הגיע הערב, והלוי ורוצה ללכת לישון. הבעיה היא שאין לו פיג'מה. אז הוא בא למלווה, הוא אומר לו, סליחה, אני רוצה לישון. אומר לו, המלווה, אין בעיה, רק צריך להחזיר לי את הכסף, ואני רוצה להסתדר. אומרת התורה לא, תחזיר לו. אתה המלווה, תחזיר לו, כי אם הוא יצעק אליי, ושמעתי כי חנון אני. הנה אתה רואה שחנון זה מידת רחמים שהקדוש ברוך הוא שומע את הצעקות של האדם שהוא לא צודק. כי הרי אלוהים פה לא צודק. אבל בכלל הקדוש ברוך הוא שומע אותו. הנה לך, זה נקרא מידת רחמים. ככה כתוב בתוספות. הכל ברור? שאלה. ואתה ברחמך הרבים עמדת להם בעת צרתם? אם זה בעת צרתם צריך להיות בחנונך הרבים. מה פתאום רחמים? רחמים זה לפני, שלא תבוא הצרה. חנון זה אחרי שאתה בתוך הבוס. שמעתם את השאלה? ומה אתם אומרים? אגום בקשה. טוב, את השאלה הזאת הוא שלב.
הוא שאל את הרב קניאבסקי ברחוב רשב"ם 23 בבני ברק. והרב קניאבסקי ענה לו שאתה שכחת רש"י מפורש במסכת, ברש"י מפורש בחומש פרשת זאת הברכה. שם כתוב שמשה רבינו מברך את שבט לוי. מה הוא אומר להם? וללוי אומר תומך ואומרך לאיש חסדיך אשר יסדו במסעת הריבה ועמי מריבה. האומר לאביו ולאמו לא ראיתי ואת אחיו לא הכיר ואת בניו לא ידע. כי שמעו אמרתך ובריך ימצאו. יורו משפטיך ליעקב ותורתך לישראל, ישימו כתורה באפיך וחלי על מזבחיך. פתאום עכשיו משה רבינו התחיל לדבר על הצבא. ברך השם חילו ופועל ידיו תרצה, מחץ מותניים כמה ובשניו יקומו. מחץ מותניים תעשה להם קבץ' ככה. מה אתה מדבר? שבט לוי, הם בכו ילד, בכלל לא יוצאים לצבא. על מה אתה מדבר? אומר רש"י, כאן משה רבינו התפלל על בני חשמונאי, שהם היו מעטים בסך הכל י"ב אנשים ואלעזר, נגד עשרות אלפים יוונים. אז התפלל משה רבינו, ברך השם חילו ופועל ידם תרצה, מחץ מותניים כמה ובשניו יקומון. אומר רב חיים, העסק הזה של החשמונאים היה סגור כמה מאות שנים לפני שאנטיוכוס נולד בכלל. ממילא זה ברחמך הרבים. זאת לפני שבא הזרה, לשבור הוא כבר גזר, הכל יהיה בסדר. משה רבינו כבר סגר את זה עם הקדוש ברוך הוא. תגלג לא עם, מה אני אגיד לכם, שהוא סיפר לי את זה צביעה פה? הסתובבתי שבוע אולי. בכל מקום אמרתי את זה, השמנתי רק מזה. כל מה שאתם רואים פה זה הכל. אבל מה? פתאום נזכרתי שיש גם פורים. רגע. הלכתי להסתכל מה כתוב בפורים, בימי מרדכי ואסתר בשושן הבירה, שעמד היום הרשע ביקש להשמיד לעולה וכל הדין, עינם ועד זקן טף ונשים ביום אחד, ביום 13 חודש מזר ובזה שדר, ושללם לעבוז ואתה. רגע, ברחמך הרבים, קלקלת את מחשבתו, קלקלת את עצתו, איך כתוב שם? הפרת את עצתו וקלקלת את מחשבתו והשאירותו. מה, איזה רש"י שכחתי פה? אז הוא צועק, לשבור חיתים רפואה למכה, איזה רפואה? למה? אז נעשה את זה לאט לאט, לפי הסדר. קודם כל, אמרתי, התבולדתי עד שהשם העיר את עיניי, שהרי יש דין, שצריכים לתת מחציס השקל. מתי צריכים לתת את זה? בראש חודש אדם. כל יהודי חייב לתת מחציס השקל. מה אומרת הגמרא? הקדים הקדוש ברוך הוא את שקליהם לשקליו של המן. אז הנה אתה רואה שהקדוש ברוך הוא באמת זה היה ברחמך הרבים. ציווה לתת מחצית השקל כנגד השקלים שלנו. אחר כך הייתי בבאר שבע, סיפרתי להם את זה, אז אומר שם אחד, רגע, הרב שכח. מה שכחתי? בעל הטורים. האצילי מינה מיד, אחי מיד, עשיו כי ירא אנוכי אותו, פן יבוא ויקן יהם על בנים. האצילי מינה מיד, אומר בעל הטורים, ראשי תיבות המן. שיעקב אבינו יתפלל, שיציל אותנו מצרת המן, פן יבוא ויקן יהם על בנים, טף ונשים ביום אחד. אז יעקב אבינו פה יתפלל על זה. אחר כך, ביום רביעי, זה היה ביום שלישי בערב, ביום רביעי בערב הייתי בכנסת הגדול, סיפרתי להם את כל זה, עמד שם אחד, אומר לי, הרב שכח רש"י מפורש. איפה? רש"י בפרשת ויחי, לבניו בן עומר, לא כתוב ככה. בנימין זאב יטרף, בבוקר יאכל עד, ולערב יחלק שלל. אומר רש"י, מה זה יחלק שלל? זה הולך על מרדכי ואסתר של מזרע בנימין. והם יחלקו ביניהם את בית המן, כמו שנאמר, היה כתוב שם, ותעשה מסתר את מרדכי על בית המן. זאת אומרת שיעקב אבינו באמת התפלל. אחר כך בא החבר שלי, אמרתי לו את הכל, אז הוא אמר לי את הסבורה שלך. כתוב, אחר הדבורים האלה גידל המלך חשבורו של המן. אחרי מה? אחרי שהוא הקדים את הרפואה, שאסתר כבר נהייתה מלכה, והוא נהיה, קוראים לו מרדכי, נהיה שם בבית המלך, רק אז הקדוש ברוך הוא הביא את המכה אחר הדברים האלה גידל. אז באמת זה ברחמך, הרבים. זה נפלא ביותר.
ויצאנו ידי חובה בעניין הזה של הלניסה. ועכשיו בעזרת השם נתחיל לדבר את הדרשה של היום, את ההקדומה של הדרשה של היום. כתוב במדרש, וחושך על פני תהום. מה זה חושך? אלו מלכות יוון שהחשיכו את עיניהם של ישראל. כך אומר המדרש. אלו יוון שהחשיכו את עיניהם של ישראל. ומה הם החשיכו? שהם אמרו כתבו לכם על קרן השור, אין לנו חלק באלוהים ישראל. וזה אמרו היוונים לכתוב על קרן השור. שאלה מפורסמת היא למה דווקא על קרן השור. אני אמרתי בעזרת השם, לכאורה פשוט בלבטיש כמו שאומרים. אם הייתי רוצה היום לרוץ לעשות איזה פריימריז משהו, יש עכשיו באופנה, אז מה הייתי עושה? הייתי עושה סטיקרים, שלמה לוינשטיין לרשות, לא משנה מה, והייתי מבקש מכל החברים שלי שיתלו את זה על המכוניות שלהם. למה? שכל מי שעומד ברמזור שיקרא את זה. ומה לעשות שפעם לא היו מכוניות, אז במקום מכוניות מה אמרו? על שברים, אז אמרו תכתבו על קרן השור. זה בלבטיש, לכאורה פשוט ככה. אבל רב חזקאל אברמסקי מפורסם בשמו וורט אחר. פעם היה אב בית דין לונדון, ולקחו אותו פעם לסיור במוזיאון שם, והוא ראה שפעם לא היה פלסטיק. אז אם לא היה פלסטיק, איך הילדים שתו בבקבוק? התשובה היה בקבוק מזכוכית. ומה עשו עניים שלא היה להם כסף לזכוכית? אז שם הוא ראה במוזיאון שהיו לוקחים קרן של פרה, חותכים לה את השפיץ, ממלאים את זה בחלב או במה שרצו לתת הילד, דחפו לזה לפה. אמר, עכשיו הבנתי הכל. בשביל זה הם אמרו, כתבו לכם על קרן השור, שתינוק, שרק מתחיל לנהוג, כבר נראה מול העיניים את הסיסמה, אין לנו חלק באלוהי כישראל. זה נקרא שהחשיכו עיניהם של ישראל. ככה הסביר את חזקאל אברמסקי. רבו ישראל השבוע ראיתי מאמר של הרב שטיינמן שיהיה בריא. הוא הולך בדרך שונה ומאוד מעניינת. אתם יודעים הרי את הגמרא שכמה מצוות יש בתורה? 613, מי אמר לך את זה? התשובה היא כולם אמרו, מי לא אמר? הרמב"ם מונה 613, הרמב"ם מונה 613, אין ויכוח על זה, הוויכוח הוא מה? מה בתוך ה-613? אבל זה שזה 613 מצוות אין ויכוח בכלל. ואני עדיין שואל, למה? יש כאן... יש כאן אנשים שיש להם אולי את הספר עבד המלך. מה? יש כאן אנשים שיש להם אולי את הספר עבד המלך שמכירים את הספר הזה. אתה מכיר? רב שמואל הומינר כתב ספר שנקרא עבד המלך. רבותיי, הערה, זה הערה, שרק אחד יודע מה זה, זה הערה. כי אמר לי פעם רב דויב יופי, המשגיח של כפר חסידים, אמר לי, מה זה צריך להיות שבן תורה לא ידע מה זה, לא יהיה לו עבד המלך, הוא לא עובר על עבד המלך. עבד המלך לקח את כל התורה כולה, ולפי מאמרי חז"ל הלביש על כל מצווה, וכל פסוק שיש בתורה, איזה מאמרי חז"ל שאומרים לנו מה לומדים מפה, איך לעשות ומה לעשות. עבד המלך בעצם מונה אלפי מצוות, לא 613, אלפים של מצוות יש. אז מה אפשר פתאום תהיה 613? השאלה היא רק, את מה אתה מחשיב למצווה, ואת מה אתה מחשיב לסעיף בתוך המצווה. זה העניין. בדיוק כמו שאומרים, יש 613 רמ"ח איברים ושס"ה גידים. הרופאים אומרים שזה לא נכון. הרופאים אומרים שזה לא נכון. 248 איברים יש. מה התשובה? הכל תלוי בהגדרות. אתה צריך להחליט מה אתה מחשיב בתור עבר, ואז תתחיל לספור.
ההגדרות שהרופאים לקחו לעצמם, וההגדרות שחז"ל לקחו לעצמם, הם לא אותם הגדרות, זה הכל. אני אומר לך, אתה יכול לספור אלפי מצוות. השאלה היא מה אתה מגדיר בתור מצווה. ממילא, ההגדרה של חז"ל לגבי מצווה, 613 מצוות. עכשיו השאלה היא, בכל זאת מאיפה זה 613 דווקא? אומרת הגמרא מסכת מכות, כתוב תורה ציווה לנו משה. תורה בגימטריה זה 611, ואנחנו במשה שמענו תורה מצוות. תורה זה 611 מצוות. ועוד שתיים ששמענו על לפני שהתעלפנו, אתם זוכרים שכתוב שם שנעמדנו? אתם לא זוכרים את זה? לא שכתוב, שאנחנו היינו שם. שתי מצוות שמענו, אנוכי ולא יהיה לך, שמענו מפי הגבורה. רק אחר כך לא יכולנו יותר, אז אמרנו למשה רבינו, דבר אתה עמנו, ואל ידבר אלוקים עמנו, פן נמות. אז אם כן, 611 שמענו ממשה. עוד שניים ילכו לשבור פה בעצמו, סך הכל יש לך 613 מצוות. אומרת הגמרא, בא דוד ודן על 6. על 11. על 11. איפה זה כתוב? שדוד המלך אומר, השם מי יגור באוהליך מי ישכון בהר קודשך, איך כתוב שם הלאה? הולך תמים ופועל צדק ודובר אמת בלבבו, לא רגל על לשונו רעה ולא נסף בפעם קרובו, לא זוכר פה את כל הפסוקים. שם כתוב 11 כללים, שאת זה דוד המלך אמר, מה הוא אמר? מה הוא אמר? שרק זה ולא משהו אחר? אז מה עשינו? מה פירוש? דוד המלך יכול להוריד מצוות? התשובה היא חס וחלילה, לקיים צריכים לקיים את הכל. בא דוד ואמר, אני רואה שקשה לאנשים להתפרס על עבודה פרטית של כל מצווה. לקיים ודאי שצריכים. אבל אני אומר, תתרצו ב-11 האלה, ועל ידי זה יהיה לכם סולם להגיע לכל השאר. זה הרעיון. בסדר גמור? אם ככה, בא ישעיהו ומדן על 6, אותו הדבר. הוא ראה שקשה לאנשים להתפרס יותר, אמר, תצטמצמו ב6 מצוות האלה. תקיימו את הכל, אבל בזה תכניסו את כל הלב שלכם. זה יהיה לכם סולם להגיע לכל השאר. בסוף בא דוד, בא חבקוק ומדן הנחמן, וצדיק באמונתו יחיה. אתם יודעים שיש כאלה שלקחו את זה קשה, צדיק באמונתו יחיה. אמרו, איש באמונתו יחיה. ומה זאת אומרת, איש באמונתו יחיה? כל אחד עם האמונה שלו. אחד מאמין בהשם, והוא מאמין בטכנאים של המעלית, שזהו נכנס למעלית, הוא מאמין בטכנאים שלו, הוא כתב שזה מגדל. כל אחד מאמין, זה קצת מוגזם, כן? חז"ל לזה ודאי לא התכוונו. הכוונה הייתה, תודה רבה, הכוונה הייתה שצדיק באמונתו יחיה, בזה צריכים להתרכז, את זה צריכים לבנות בתור בסיס, על זה בניין של 613 קומות. הבסיס, במה צריכים להשקיע כל הזמן? באמונה. את זה צריכים להחזיק, ואת זה צריכים לתחזק ולחזק כל הזמן. באו היוונים לארץ, הם הביאו איתם חוכמה, אוניברסיטאות, משהו. פתאום הם מגיעים, כל העולם מקבל אותם בזרועות פתוחות, מגיעים לארץ, אומרים להם, פה זה לא הולך. מה יש פה? פה יש כמה זקנים, מועצת גדולי התורה. מה זאת אומרת? בני כמה הם? הכי צעיר בן 90. ואלה בני 90 הם אומרים להם מה לעשות? כן. מה זה הדבר הזה? איך אפשר לשבור את זה? אמרו, הבסיס זה האמונה, במקום להילחם איתם על כל מצווה, בואו להילחם על האמונה. ומה הם עשו? כיפו לכם על קרן השור. אומר הרב שטיינמן, תראי, לבוא ליהודי ולהגיד לו, תפסיק להאמין, הוא יצחק לך בפנים, תפסיק להאמין, אני מאמין. יהודי, עם החלב של אמא שלו יונק את האמונה. מה זאת אומרת להפסיק להאמין? הוא לא יכול להפסיק להאמין. הלכו היוונים וביררו איפה נקודת התורפה, איפה הקושי, איפה ההתמודדות. והם מצאו אותה. בשעה שיהודי הולך לעבודה, הוא מביא משכורת הביתה. שואלת אותו אשתו, תגיד לי, ממי קיבלת את המשכורת? מהבוס שלי. למה? קיבלתי כל יום לעבודה.
ואם לא היה הבוס שלך, אז היה לך מה לאכול? בוודאי, פרנסה זה מן השמיים. אומרת לו, אשתו, אם ככה, אז תשאר בבית, שמע אתה הולך לעבודה. אומר לו, לא, צריכים להשתדל. אתם שומעים את הבעיה? אני חייב להשתדל, לעשות את הפרנסה, אבל פרנסה זה מן השמיים. איך כתוב בפסוק? השם ילחם לכם, ואתם תחרישון. אז אומרים, המערב פדאו, הוא אומר, השם ילחם לכם. את הלחם אתה צריך לדעת שהשם נותן לך. אבל אתם, אתה לא תשב לי בבית כמו איזה אבן ניתה שנרגילה. ואתם תחרישון, לך תחרוש. אבל אחרי שאתה חורש, אתה יודע שאת הלחם אתה תשבור אותו. לא רואה, בוא נבחרו, מה פתאום? רגע, מי הביא לך? אם לא היית חורש, היה פרנסה? לא היה פרנסה, אתה רואה? השור הביא לך את הפרנסה. כי יתבו לכם על קרן השור, אין לנו חלק באלוהי ישראל. את זה עשו היבונים. לעשות את הכוי חיבוני סביודי, על ידי זה להגיע לפורר את האמונה. כך מסביר הרב שטיינמן. וזו הבעיה שכולנו מתמודדים את היום-יום. אני לא אומר, אנחנו מאמינים שזה הכל מהקודש ברוך הוא, אבל ההתמודדות הזאת קיימת. לא רק בנושא של פרנסה, בכל דבר. אחד אומר שיעור טוב, ברוך השם, כן, בעזרת השם, הכל בעזרת השם, אבל ככה, צריכים לדעת לעשות את זה, לא? וכולי וכולי. אתה נמצא בכל הזמן בה, אישה עושה עוגה, הצליח לה. מי עשה את זה? נו, ברור שבעזרת השם, אבל אני עשיתי את זה. אני עשיתי את ההשתדלס, והקדוש ברוך הוא הצליח את העוגה. ודאי שזה ככה. אבל זו ההתמודדות. והיבונים כיפו לכם על קרן השור. כך אומר הרב שטיינמן. אבל בואו נראה שנייה. איך אברהם אבינו להתמודד עם הבעיה? אברהם אבינו יצא למלחמה נגד 4 המלכים. היה להם 2.5 מיליון חיילים. מי הוא יצא להילחם נגדם? הוא לקח איתו את ראש הישיבה, רב דמשק אליעזר. לא יהיו משקה. יצאו למלחמה, והוא מסביר לו את מה שאני אמרתי בשיעור, אומר לו אליעזר. הרב, לפי הרשב"א יוצא יפה מאוד אליעזר. ואז אליעזר אומר, אבל הרב, אנחנו יוצאים במלחמה, כן? יש משהו אפס שעושה קצת בומבות, לעשות קצת השתדלס, אם יש משהו? אומר לו, אברהם אבינו, מה אתה זה? השם יש מלחמה, רגע. מגיעים לחזית, אומר אליעזר, נו הרב, הגענו, מה לעשות עכשיו? מה לעשות עכשיו? לא, לא, אמרו לי, יש פה חול, אתה יודע מה, זרוק עליהם את החול הזה, ניקח בזה. הוא זרק, וזה נהיה טיל. זה נהיה חיצים וחרבות, וניצח במלחמה. כך כתוב בגמרא במסכת נדרים. חוזרים חזרה, כתוב, ויצא מלך סדום לקראתו, אומר שם הרמב"ם, אתם יודעים מה קרה? איפה היה מלך סדום? איפה היה מלך סדום? העריים בתוך הבוץ. כמו שכתוב, ושם בארות חיימה, ומלך סדום נפל פנימה, והוא אף אחד לא יכול להוציא אותו. פתאום אברהם אבינו מגיע לשם. אז הוא מסתכל ואומר לו, בירה, קראו לו ברה, בירה. החוצה. תכף, ברגע הוא אף מותי לחוצה. כך כתוב ברמב"ם. מה קרה? אז כל האומות ראו את זה, אמרו, ככה. אם אותו הוא הצליח להוציא מפה, הוא בעצמו כנראה באמת יצא מרוכזים. ואם ככה נמרוד שקרן, האלוהים שלו שקר, אברהם אמס והאלוקים שלו אמס. עשו חטפו אבזים, עשו בימה, הושיבו את אברהם אבינו, וקראו לו נשיא אלוקים אתה בתוכי. פתאום הגיע מלך סדום. מאיפה הוא בא? כמובן, הוא הלך למקלחת, לתפוס את עצמו, לעבוד. החליף בגדים, מה אתה רוצה? ערב אברהם, כבוד הרב, אם אפשר לבקש, אני מאוד מודה לך, רק אני רוצה לבקש, תן לי הנפש, והרכוש לך. מה עונה לו אברהם אבינו? הרימותי ידי לכלא יום. מה הקשר עכשיו? מה אתה רוצה מהיד? הוא אמר, הוא ניקח, מה זה קשור ליד? אומרים המפורשים, אברהם אבינו פחד שיתחיל לייחס את זה לידיים שלו.
אז הוא אמר, לא, זה לא, כמו שאתה רואה פה, זה לא כוחי בו צביוני. זה הרימותי לכל עליון ליד הזאת. ומה כן? כי הוא הנותן לך כוח לעשות חיים, לא במפורשים. זה נקרא כוי והשם יחליף כוח. זה לא כוחי בו צביוני, אלא כי הוא הנותן לך כוח לעשות חיים. הם מחליפים כוח, הם הכל לשבור. אליעזר התמודד עם אותה בעיה, אבל במישור אחר. אליעזר הלך לחפש שילוב, נכון? הוא נאמר שם באיזה שעה הוא הגיע לחרן. באיזה שעה הוא הגיע לחרן אליעזר? כתוב לעת ערב, לעת צאת השואבות. הוא יצא, הוא נעמד להתפלל. ריבונו של עולם, היום אני רוצה לגמור את השידוך, אבל זה לעת ערב, הלו. אז מה, הוא לא יכול. ריבונו של עולם, עד הערב אני רוצה לגמור את השידוך. היום, יש לך 20 דקות, יש לנו לפתור את הבעיה. מה, הקרן לפניי היום, לעשה חסד עם אדוני. היה נערה שאומר לי, עשת את זה, שתי ממש שתי וגם מתמלך השקה, יהיה נערה שמוכחת לעבדיך. יהיה נערה. ובא עדה, כי עשית חסד עם אדוני. אתם יכולים להסביר לי את ההסבר, את העברית. אז מה זה ובא עדה? בנערה הזאת אני עדה שעשית חסד עם אדוני. אם היה אומר ועל ידה עדה, זה אני מבין. מה זה ובא? במי? בנערה הזאת אני עדה? אומרים המפורשים, אליעזר התחיל לפחד, שעוד אנחנו לשאול את עצמו לבבא. אני כבר יודע את כל מה שהאברום הוביל יודע, אני לא יודע משהו. אני קפץ לי הדרך היום, יצאתי הבוקר, הגעתי היום, אני מסדר שידוכים תוך 20 דקות. אוי, ליבי שלי, אני תכף אני אתחיל לחשוב את עצמי למשהו רציני. ריבונו של עולם, אני מבקש לך, הוא בא עדה, שאני ידע שזה מהתפילה, זה לא ממני. הוא בא עדה, כי עשתה חסד עם אדוני. מהתפילה לא ממני. אמרתי לכם, היה אחד שבא לרב חיים קניאבסקי, התחיל לשאול את כל מיני שאלות, בסוף הוא אומר לו, הרב, עכשיו יש לי עוד שאלה אחת. בזמן האחרון קורא לי, שבלילה בא אליהו הנביא, ומדבר עם כל מיני דברים, וזה, אז מה הרב אומר? הוא אומר לו, רפואה שלמה. רפואה שלמה? שלמה אני אומר על זה? אני אומר, רפואה שלמה. אצל אליעזר זה לא היה צחוק. זה באמת היה, אדם גדול ממש. אבל הוא פחד מזה, אז הוא אמר, ריבונו של עולם, הוא בא עדה, תעשה איתי חסד, שאני אדע שזה בא מהתפילה, זה לא בא מהתפילה. הוא בא עדה בתפילה. טוב, אני רוצה לספר לכם על זה סיפור קטן. לפני כ-20 שנה סיפרה לי את זה על הרבנית קניאבסקי, שתהיה מיד 120. אבל הסיפור מודפס גם בספר של הרב מיכאל שטרן, הוא הרב של שכונת עזרת תורה בירושלים, גם שם זה מודפס. ובכן, לפני 31 שנה עלה לשלטון פה במדינת ישראל, היה ראש ממשלה חדש, טרי, מנחם בגין. ומי היה שר המשפטים בל ידעו? אתם לא זוכרים, כי אתם צעירים. היה אחד, קראו לו שמואל תמיר. הוא היה רוויזיוניסט אמיתי, עצבניק, פיליפ, לא יודע. בקיצר, אז החליטו לעשות חוק, רצו לעשות חוק שיהיה מותר לרצוח תינוקות לפני שהם נולדו. ככה רצו לעשות חוק, והוא היה בראש החבורה, שר המשפטים. כמובן שהדתיים לא מסכימים, אז החליטו לעשות משלחת רבנים, שיבואו לדבר איתו. במשלחת הזאת היה גם הרב שטרן, וגם צירפו את הבן של רב אריה לוי, רבי יצחק לוי. למה צירפו אותו? כי ידעו שאלה העצם ניקס,
מאוד מאוד אוהבים את רב אריה לוין. באמת רב אריה לוין נתן את הנשמה שלו בשבילם. אז הם אהבו אותו וכיבדו אותו, אמרו יבוא הבן שלו, אולי זה יעזור. יומיים שלושה לפני הפגישה מצלצל הרב לוין לרב שטרן ולכל חברי המשלחת, הוא אומר להם, תשמעו, חייבים לקרוע את השמיים, חייבים להתפלל, אני אומר לכם, במצב קשה, איך אנחנו נצליח? מה אתה מדבר? אנחנו הולכים לדבר על דבר, איך נסביר לו את זה? חייבים להתפלל, אני אומר לכם, תקראו את השמיים, תדבר. טוב, הגיעו לפגישה, מתיישבים, אם יש לי הכבוד, שואל השר, והם אומרים לו, זה הרב הזה, וזה הרב הזה, וזה הרב הזה, וזה הרב הזה, וזה הרב יצחק לוין, הבן של רב אריה. והשר אומר, רב אריה, בשביל אחד שמהעצב, רב אריה זה... בסדר. מי מדבר? אומרים לו, הרב לוין ידבר. אומר הרב לוין לשר, כבוד השר, תראה, אני לא רוצה הרבה זמן להפריע לך, אני רק רוצה לספר לך סיפור, ובזה נסיים את העניין. סיפור? באת לבוא בשביל סיפור? בסדר? אומר לו הרב לוין, תראה, לפני הקמת המדינה, היה פה אצ"ל ולח"י, והיה אז זמנים קשים, והיישוב הישן בירושלים, המון בחורים ובחורות התקלקלו לגמרי, היו מחללי שבת. למה? פשוט זה היה פעם ראשונה שיהודי לקח נשק ביד והרג גוי, וגירשו מפה את הבריטים, זה היה בשביל הנוער, וסחף אותם. אז היו המון נוער שהתקלקלו, למה? קודם כל הלכו לשם, אז בעצם ובלח"י זה היה מנהיגות ביחד. ופעם אחת היו צריכים לעשות אימון בשבת, דחוף משהו, פיקוח נפש, פעם שנייה היה בשבת פיקוח חצי נפש, פעם שלישית זה היה פיקוח בלי נפש בכלל. היו חילונים, התחלקו לחלל שבת, המון נוער נשץ. אחת מהבנות שהתקלקלה אז, הכירה שם באצ"ל בחור חילוני, אצ"לני, והם החליטו להתחתן. והם גרו ברמת גן. ויום אחד נודע למשפחה שלה, כמו שברוך השם, היא התעברה. אבל בעלה לא רוצה בקיצור, באו ההורים שלה, אמרו לה, מה זה, רצח. היא לא רוצה לשמוע, היא הייתה מודרנית. ואז ההורים שלה פנו לרב אריה לוין. אמרו לו, הרי אתה מקורב לחוגים האלה. אולי אתה מוכן להתעסק עם זה. רב אריה לקח את עצמו, נסע לרמת גן, נכנס אליה הביתה, יושב והתחיל לבכות. לא אמר לה כלום, הוא רק בכה. והיא ידעה בדיוק מה הוא רוצה. היא לא יכולה לסבול את זה שרב אריה לוין יושב אצלה בבית ובוכה. אז היא אמרה לו, הרב, מספיק, אני נשבעת לך, אני לא אעשה כלום, העיקר, תפסיק פה לבכות. רב אריה הפסיק לבכות. ולמה? נולדתי לא ברוך השם. אמר לו הרב לוין, ולתינוק הזה קוראים שמואל תמיר. זה הסיפור שאני רוצה לספר לך, אני גמרתי לדבר. שמואל תמיר, השר, הרים על המקום את הטלפון, צלצל לאמא שלו, היא עוד הייתה חיה אז, אמר לה, אמא, יושב פה הרב לוין, הוא מספר לי כזה וכזה סיפור, זה נכון? אמר לו, תראה, זה נכון, אבל צריך להבין, אז היה זמנים קשים, זה. אמר לו, בסדר, אני לא, רק אני אדבר איתך מהר. בסדר, נכון? אמר להם, רבותיי, אתם יכולים ללכת הביתה, כל זמן שאני שר המשפטים, לא יהיה כזה חוק במדינת ישראל. לא, ברוך השם. הצלחה גדולה. יצאו החוצה. ניגש הרב שטרן לרב לוין ואומר לו, תגיד לי, אתה הרי לא המצאת את הסיפור הזה. את הסיפור הזה אתה ידעת גם לפני 3 ימים. מה צלצלת, תתפללו מצב קשה, לא יודע מה יהיה, מה קרה לך? הרי ידעת את האמת. ידעת שיש לך ביד את נשק יום הדין, את נשק האטומי יש לך ביד. סיפור פצצה יש לך. למה אתה? אמר לו הרב לוין, ואתה חושב שהסיפור הצליח. הרי זה ברור שרק התפילות הצליח. אתה באמת חושב שזה הסיפור? הרי ברור זה התפילות. ברור
כשסיפור כזה מספרים, זה יכול ליצור גם את האפקט ההפוך. זה מה שבאתם לספר לי? תלכו איתו. זה לא גדול, הסיפור יפעל את מה שעושה. והכל בסדר. כתבו לכם על קרן השור, אין לנו חלק באלוהי כי ישראל, אומר הרב שטיינמן, קרן השור הפשט הוא, איפה שאפשר לתלות את זה בהשתדלות, זה מה שהביא את הישועה, את זה רצו לנצל היכול. יהודי מאמין יודע שאין דבר כזה, הכל בא מהתפילות, הכל בא מההשגחה הפרטית. מוריי ורבותיי, בקיצור נמרץ, יש שאלה מפורסמת למה בחנוכה לא עשו תקנה לאכול. למה רק בפורים עשו תקנה לאכול? אם אחד אוכל בחנוכה, זה לא סעודת מצווה. זאת אומרת, לאכול אנחנו ממילא אוכלים רק. לאכול אנחנו ממילא אוכלים, אם זה היה גם מצווה, אז לפחות היה לנו מצפון יותר שקט. לאכול את כל אז מה אומרים על זה? שבחנוכה לא היה גזירה על הגופות, רק על הרוח. אז גם תכנו תקנה של רוח, הלל, הודעה, לעומת זאת בפורים היה גזירה על הגופות, אז עשו. זה היה תירוץ. יש כאן תוספת לכבוד. כשהם מצאו את הפח, למה הקדוש ברוך הוא לא עשה שימצאו 8 פחים מדי? למה מצאו רק אחד? צריכים לעשות מזה נס חדה? עכשיו הנס הזה דולג עם כל הכבוד. למה לא תעשה? ריבונו של עולם היה נותן לנו למצוא 8 פחים, ודי. זה מה שאני משך שם. כמו שהקדוש ברוך הוא שמע את הפח האחד, היה לשמור 8 פחים. או פח אחד שלא מספיק כמות ל8 ימים. עוד דבר, בני בינה, יש להם בינה, יש להם לחכומים. איפה פה הבינה? מה הם ראו מה צריך פה איזו חוכמה גדולה? התשובה היא, אם הקדוש ברוך הוא היה רוצה שנציין את הנס של הניצחון במלחמה, צעקנו, אז לא היה צריך את הפח שלנו. כמה עושים 8 ימים, בדרך? אז הקדוש ברוך הוא ידע שאם מנצחים במלחמה, זה עוד לא ברור שידעו שזה נס. והראיה, מדינת ישראל, אנחנו פה כבר כמה מלחמות עברנו, מלחמת השחרור זה היה רבים ביד מעטים, וגיבורים ביד חלושים, הכל היה במלחמת השחרור. מישהו אומר שזה נס? מה פתאום? מה אתה מדבר? אנחנו ניצחנו את כל צבאות ערב. מי זה אנחנו? איך ניצחנו? היה לנו סיפולוקסים. אתם יודעים מה זה סיפולוקסים? זה היה פעם, היו מוציאים מזה סודה. זה היה עשוי מזכוכית. היה מטוס, דקוטה. זה סטלופו, המטוס הזה. אז שמו שם בתוך המטוס את הטייס עם 12 בקבוקים סיפולוקס. והוא עלה, ותכף שהוא ראה איזה הרן, זה אומר, אתה זורק עליהם סיפולוקס אחד. הם הרבה, כולם ברחו. איך אנחנו ניצחנו כאן, ראית? כוחי ועוצם ידי. אחת לא. מה? אבל זה לא עוזר כלום. לצערנו הרב, ליד הכותל, בטקס השפעה של החיילים החדשים, הביאו לי הקלטה של זה. שנים, נס לא קרה לנו, פח לא מצאנו. ככה שנים, ליד הכותל. מה הקדוש ברוך הוא ניצחון במלחמה? עוד יכולים להסביר את זה ב1000 תירוצים. מציאת הפח, מה בזה יכולים להסביר? מצאו, אז מה קרה? אז מצאו, מה אתה רוצה? אמר הקדוש ברוך הוא, אבל אני רוצה שתדעו שזה אני. כי כל המלחמה הייתה פה על היסוד, על האמונה. אז איך תדעו שזה אני? לכן מצאו פח של יום אחד. לזה הקדוש ברוך הוא טיבח נס, עשה נס שזה ידלוק 8 ימים. לזה אין שום הסבר בעולם חוץ מהקדוש ברוך הוא בעצמו. עכשיו יודעים שזה באמת נס של אמונה. זה מה שכתוב כאן. ומנינותם קנקנים נעשה נס לשושנים. איזה נס שזה ימער 8 ימים. בני בינה, החכמים שהם מבינים, מה הם הבינו? שהם צריכים לקבוע 8 ימים, אבל קבעו 8 ימים למה? לשיר ורננים, לא לאוכל.
זה לא על הגופות היה גזרה, פה היה גזרה על האמונה. למה הקדוש ברוך הוא עשה את הנס? כדי להראות שזה עניין של אמונה. אם היה הגזרה על הגופות, היה מספיק הניצחון במלחמה. הקדוש ברוך הוא עשה עוד נס, ודווקא נס כזה שאי אפשר להסביר אותו. זה איש להראות שעד כאן המלחמה הייתה עם יוון, רק על האמונה, על הבסיס. אבל כשניצחנו ברוך השם, ניצחנו ברוך השם, עכשיו חוגגים שיר וננים, הלל והודאה. אבל בואו נסיים עוד מילה אחת, ובזה אנחנו מסיימים בעזרת השם. לא קשור בכלל לחנוכה. אבל אתם יודעים שיש כמה ספרים יש בתנ"ך? 24. היה פעם ילד אחד, שכשהוא גדל הוא היה חכם גדול, קראו לו החכם יהודה צדקה, ראש ישיבת פורת יוסף. כשהוא היה ילד, האדמו"ר מגור הגיע לארץ, מפולניה, זה היה לפני השואה, בא לביקור בארץ, והילד הזה נדחף בין כולם, והאדמו"ר שאל אותו, ילד, מה אתה לומד? אמר, אני לומד מסכת שבת. אמר לו האדמו"ר, נו, כמה פרקים יש? אמר לו 24. שאל אותו האדמו"ר, למה? הוא לא ידע. הוא אמר, אם האדמו"ר מסכים, אני הולך, אני אברר ואני אחזור. הוא הלך, בירר וחזר, הוא אמר, 24 פרקים משתי סיבות. א', כתוב בגמרא שקלה נותנים לה 24 תכשיטים. אז ממילא, הואיל בשבת כי שבת המלכה, נותנים לה 24 תכשיטים, זה 24 פרקים. ב', הואיל במי ששומר שבת נחשב שקיים את כל התורה כולה, אז לכן 24 פרקים במסכת שבת כנראה 24 ספרים שיש לו תנ"ך. נפלא. עכשיו יש רק שאלה אחת. מי יודע כמה נביאים יש וכמה כתובים יש? טוב, 5 חומשי תורה כולם יודעים. אבל כמה נביאים וכמה כתובים יש? כמה? 8 ו-11. 8 ו-11, זה נכון. כן. הרבי יוסף חיים זוננפלד אמר שהרמז הוא חנוכה. למה הרמז הוא חנוכה? שימו לב, ראשי תיבות. חנוכה ראשי תיבות, ח' נביאים, ו' כתובים, והה זה 5 מגילות. חנוכה, ח' נביאים, ו' כתובים, ה' זה 5 מגילות, 5 חומשי תורה. רק אני מוסיף, אז למה זה דווקא רמוז בחנוכה? איזה עוד דבר? איך תדעת על 13? 5 חומשי תורה ו5 מגילות זה 10. ועוד 8 נביאים זה 18, ועוד 6 כתובים זה 24. ח' נביאים, ו' כתובים, וה' 5 חומשי תורה ו5 מגילות. אבל אני אומר, למה דווקא זה נרמז בחנוכה? במילה חנוכה. אני חושב בעזרת השם, שזה בא עוד פעם לרמוז לנו את העניין שחנוכה זה מהי חנוכה דתנו רבנו. מהי חנוכה? אז מה עושים בחנוכה דתנו רבנו? ויודעים, חנוכה נקרא חנוכה כי הם חנו בחפי. חנו בחפי זאת אומרת שמתי הם צעקו הר הבית בידינו? או בכ"ד. אז למה לא חוגגים את כ"ד? התשובה היא כי הם רצו ללמד אותנו שלא על זה אנחנו חוגגים. לא על זה שנתנופף הדגל בהר הבית. אנחנו חוגגים כשאפשר חזרה לשבת ללמוד. ומתי היה אפשר? בחפי. בחנוכה, אז מתחילים את החגיגה. כי זה הדבר האמיתי. כשיהודי יכול לשבת חזרה וללמוד את התורה, זה נקרא מסיבה אמיתית. אותו דבר בפורים. לא חוגגים בי"ג למרות שבי"ג אמרו את השונאים. לא, אבל בנחום אויביהם זה היה בי"ד. אפשר לחזור ללמוד? בי"ד חוגגים. זה החג האמיתי של יהודי, כשאפשר לחזור לשבת ללמוד. חנוכה זה כל ספרי התנ"ך. מהי חנוכה? דתנו רבנו.